בזון, בזון, להיות בזון, Z-O-N-E, בזון, באזור. למה הכוונה? אם רוצים אומץ, זה אומר שחייבים להיות באי ודאות. אין מה לעשות. שעה, שעתיים, יום, יומיים, או במחירה, או כשאתה מחכה לתשובה, או כשאתה אומר משהו לא פשוט לבן שלך, לבת שלך, או לבת זוג שלך. זה אומר שצריך לחכות. צריך להיות באזור של אי ודאות. אתה לא יודע, אתה לא יודע מה יקרה, יגידו לך כן, יגידו לך לא, וזה לא נעים. הפנים חמות, הדופק עולה, לא נעים וזה מפחיד. אבל אם אתה מוכן, אם את מוכנה, להיות באזור של האי ודאות, מרוויחים. כי בסוף משיגים את מה שרוצים. רוב האנשים לא, לא מוכנים. לא מוכנים להיות באי ודאות, לא מוכנים להיות בזון. ואז גם לא מרוויחים. אבל אם עושים איזה פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, מתרגלים. מתרגלים להיות בזון של אי ודאות, להיות ככה במתח הזה או באי נעימות הזאת של יום, יומיים, שלושה, עד שמקבלים כן. זה מגניב. תתאמנו בזה, תתאמני בזה. קחו בהתחלה בקטן, אחרי זה בגדול, להגיד דברים או לדרוש דברים ולהרגיש בנוח פחות או יותר באזור של האי ודאות, בזון, ומגלים שמרוויחים מזה שחבל על הזמן. אז תתאמנו על זה. תעשי עם זה משהו.